מיד אמר לי, חזר מיד. היה טעם שם איזו ישיבה באותו מקום, ישיבת, לא יודע, איזו ישיבה, היו שם הגמרות. הרב שלח מיד, איזו גמרה שתיעשו, איזו גמרת גטין, פתח מיד באמצע, לא יודע, לא משנה, מיד התחיל לדרוס, רבע שעה. 10 דקות. אמר לי, הלכו, אמרתי לו כן. ביציאה אמרתי לו, הרב, אני לא מבין. דובר על ראשון לציון, גאון עולם, אדם מלך. אמרתי, אני יודע שהיום הבא, בבוקר, שאנשים תחכנה עד שהרב ירד, ואז הם ירדו. אמרתי, לא, לא צריך, מה כל הרעש הזה, בשביל מה? מה עשינו? ישבנו למדנו. הדברים הקטנים האלו, ועוד דבר שמעורר אצלי הנהגה נפלאה, כשהרב גר והתפלל בכנסת הגדול, הוא היה רב של בעלי בתים. רב של בעלי בתים, והוא הרגיש שהוא הרב שלהם, והייתה לו אחריות לכל אחד ואחד. מוצאי שבת אחד, עושים סליחות ביזדים, רב אומר לי, תבוא מחר מוקדם ב-5, אני לא יודע מה אני אבוא, עשיתי סליחות. אני בא ב-5 ב-5, מחור בן 19 עצלן, הרב עומד על התיבה ואומר סליחות לבעלי בתים שלו, בעלי בתים פשוטים, עשרים בעלי בתים, הרב עומד ואומר להם סליחות. כל בוקר כשהיה מגיע, כשהתפללו ב-7, ב7:01, גדול הדור, נכנס ראשון לבית הכנסת, בלי שום עיבוד דקה ושתייה, מתעטף את הלב, מניח תפילין, ומתחיל לומר את העקדה, הוא בעצמו, איפה יש הנהגה כזו? איפה יש הנהגה כזו? היראת שמיים האמיתית, בחינת משה, משה לא פסיק טעמה, ביום שיצא מרחם אמו, לא קודש קדשים, הצניעות שבו, טהרת העיניים שבו, הסלחנות שלו, אהבת ישראל שלו. אני לא יכול לדבר על זה עכשיו כי יש דוח הגדול, אבל אין מושלו בכל העולם, שהייתי כותב לו, הייתי כותב לו ככה, גלגל אנוש של העולם, סימן קריאה. כמו שאמר הגאון הראשון לציון, מורנו רבי יצחק, זו אמת, השמיים של היום, של מחר, הם לא כמו השמיים בזמן חיי הרב, זו האמת לאמיתה. כל מה שמותר עלינו רבותיי זה לא לספר סיפורים, אלא לדבוק בתורתו של הרב הלכה למעשה, לעיין בתורתו, להתענג בה במתיקות שלה, ללמוד טהרת הבית, לפתוח את כל המקורות, לפלפל בהם או לעיין בהם. זו צוואתו של הרב, וככה נמשיך. אני פעם אמרתי לו בשעה קשה, אחרי שעזב את הרבנות, אמרתי לו שראיתי בשם הרב השדה, הרב המקובל, רבי שאול דבק הכהן, על הפסוק, דור לדור לשבח מעשיך. מה זה דור לדור לשבח מעשיך? פעמים הרבה שרואים דברים ולא מבינים את גדולתם, לא מבינים את עוצמתם, צריך לעבור דור שני בכדי שאנשים יסתכלו אחורה ויעריכו. אמרתי לרב, אולי לא כולם מבינים, אבל יבוא דור, עוד דור או שני דורות, ו... גבורותיך יגידו, אני רואה היום שברוך השם הרב זכה שבימיו, בחייו, כולם יודעים להעריך את תורתו ושוקדים בתורתו, וכל פוסק אמיתי, ספר ירבי העומר לא זז מהשולחנו, ספרי ההלכה של הרב, והם עצמים לנו דרך, והם יצבו לנו דרך עד העולם, תן נשמתו צהורה וצהור החיים, ויעמוד בתפילה עלינו ועל כל בניו ובנותיו וכל משפחתו, שהשם ירחיק מהם כל צער וכל מכאוב, ורבונה ורחייה ורחסנה, אמן.